עד היום הכרתם בעיקר צלמי אופנה, עיתונות, חתונות, אבל בעידן הדיגיטלי החדש, כשכולם מחפשים את תמונת הפרופיל המושלמת, פרצו לאחרונה לתודעה צלמי הבוקים. יוסי יוסיפון, צלם בוקינג כבר מתחת ל-25 שנה, מתמחה בכל סוגי הבוקינג, בוק בר מצווה, בוק מתחתנים, בוק מתגרשים, אינסטוש, פייסבוש, פלוס בוק טינדר. כן, את מנגו, את אננס, את פפאיה. מעולה, חיוך גדול. לא, זה גדול מדי, חיוך קטן. לא, זה קטן מדי, חיוך בינוני. נהדרת, אני עף עלייך, מעולה, יש לנו את זה. ברור. אין לנו את זה. היום למשל אני מצלם את תהילה, גרושה פלוס מינוס בבנק, אז עשיתי לה חבילה. אני יוסי יוסיפון, אני עושה מלא חבילות. כאילו, מציר על הכל, כן? תאכלי אותי. כן, אנחנו בגן חיות. דג, סנאי. לא. קלוד, תביא לי פרופס גדול. ווי. תודה, קלוד. תהילה, בואי ננסה לשים את זה מעל הראש. בואי ננסה במרכז, חמודה. כן, במרכז. נהדר, יש לנו את זה. אין לנו את זה. צלם בוקים זה לא רק ללחוץ על צריך לדעת לבחור את הלוקיישן הנכון. בואי תקחי ימינה. ימינה? כן. או טיפה ימינה אפילו. אוי, זה מעולה. בואי תני לי עוד קצת פחות ממך. כמה שיותר פחות ממך. אתה רואה? תהילה על רקע השיש הזה, בוהק. עוד ימינה. גם את היד להוציא, מעולה. מחפשים את השיש המושלם? יש לנו את זה. אבן צופית, מגשימים כל חלום עיצובי. תמונת פרופיל או לא תמונת פרופיל? יוסי, זה רק השיש. בדיוק. רוצים לראות את הבוק שלנו? כנסו לאתר. אבן צופית, כשאומנות פוגשת אבן.